שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לתקן גלגל מפונצ'ר של קורקינט, גלגל שאין לו אוויר פשוט. אנחנו נפתח ונראה, הגלגל שבו מדובר זה הגלגל האחורי. אם אני טיפה עומד על הקורקינט, רואים וגם אפשר להרגיש שכל האוויר מהגלגל הזה יצא. מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים בעצם לחלק את העבודה לשני חלקים. חלק אחד אנחנו צריכים לחשוף את הפנימית שיושבת פה בתוך הצמיג, והחלק השני זה יהיה לתקן אותה, או לחילופין להחליף אותה, ולהחזיר אותה חזרה למקום. אז בואו בתור התחלה אנחנו קודם כל קצת נחשוף נגיע לגלגל כדי שנוכל לעבוד. דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להסיר, במקרה של הקורקינט הספציפי הזה, אנחנו צריכים להסיר שלושה דברים. צריכים להסיר את הכנף הזאת ועוד את המכסה הזה שפה והמכסה הזה שפה, גם כדי שתהיה לנו גישה יותר נוחה לכל הצמיג, וגם כדי שאנחנו כנראה נצטרך בשלב זה או אחר להוציא את הגלגל מהמקום כדי שנוכל להוציא את הפנימית החוצה. אנחנו חייבים להגיע לאומים שמחזיקים את הציר של הגלגל. אז בואו נראה איך עושים את זה. לקחנו מפתח אלן, מפתח כזה, שהוא בעצם מפתח משושה, שמתאים לבורג עם ראש משושה. יש לנו פה 4 אלנים שאנחנו צריכים לפרק, עוד אלן אחד פה, שאנחנו תכף נראה אותו, ועוד אלן אחד בצד שני. אז בואו נתחיל מהאלנים האלה. אני פשוט פותח אותם. פרקנו את 4 האלנים שפה, ובעצם הכנף הזאת מתרוממת בצורה מלאה, נשים אותה בצד. כאן מאחורי הכנף הזאת יושב אום שמחזיק את הציר שעליו יושב הגלגל, וגם אותו אנחנו צריכים לפרק. זה פשוט האלן הזה שיושב פה. ומשיכה קלה הצידה ולהרים אותו, ופשוט קיבלנו אותו ביד גם כן את הכנף הזאת. באותה צורה אנחנו גם נפרק את הכנף בצד השני. ועכשיו אם אנחנו נסתכל טוב אז אנחנו נראה שיש לנו כאן אום שיושב על ציר. אוקיי, יש לנו פה אום שיושב על הציר הזה ומחזק אותו לחלק הזה בעצם של השלדה, וגם פה יושב אותו אום. ברגע שאנחנו נפרק את שני האומים, גם את האום הזה נפתח וגם את האום הזה, בעצם כל הגלגל יצא החוצה, ואנחנו נוציא אותו החוצה עם הצמה הזאת של החשמל. ואז בעצם אנחנו נוכל את הפנימית להוציא ממנו. אבל לפני שאנחנו עושים את זה, מה שאנחנו נעשה, אנחנו קודם כל נפרק את הצמיג, נוציא אותו מהג'אנט, מהחישוק, כי ברגע שהגלגל מחובר לשלדה של הקורקינט, הרבה יותר קל לנו להפעיל כוח על הג'אנט פה כדי להוציא את הצמיג. ורק אחרי שנוציא את הצמיג אנחנו נפרק את האום הזה. ובעצם נפרק את הגלגל החוצה מהתושבת שלו. ובשביל לעשות את זה אנחנו צריכים או מבריג או סכין או כפות שאנחנו בעצם משתמשים בחלק של הידית של הכף. ומה שאנחנו עושים, אנחנו דוחפים את זה פה בפנים בעדינות ומרימים אותו בצורה כזאת. אנחנו יכולים לדחוף גם את הכפית, את הכף, אנחנו מרימים בצורה הזאת, ואז דוחפים פה עוד אחד בעדינות. רגע, זה כבר כמעט בחוץ, ועכשיו אנחנו נכניס פה עוד אחד קטן וניתן לו את הפוש הסופי.
זה די בחוץ. ובעצם עוד שנייה וחצי בערך כל הצמיג הזה יהיה בחוץ. ואת הפנימית אנחנו יכולים עכשיו להוציא על ידי זה שאנחנו נדחוף את הוונטיל פנימה ונוכל להוציא אותה. אבל אנחנו רוצים את הפנימית ממש ביד כדי שאנחנו נוכל לשים אותה בתוך מים ושאנחנו נוכל אולי אפילו בכלל להחליף אותה. ולכן מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפתח עכשיו את האום הזה ופשוט לפתוח את האום הזה בצד הזה וגם בצד השני. פתחנו צד אחד, פתחנו צד שני. כשאנחנו מוציאים את הגלגל, כשאנחנו מוציאים את כל הגלגל החוצה, מאוד חשוב לשים לב שהבלם פה זה בלם דיסק. מאוד חשוב לשים לב את הבלם להוציא בעדינות, לא להפעיל את זה, כי אז את הקליפר שיש בפנים הוא ידחוף החוצה, וכשנחזיר את הגלגל יהיה לנו קשה להחזיר את הדיסק בחזרה. אז פשוט להוציא את זה בעדינות, לאט לאט. נותנים משיכה החוצה לפה, והוא בחוץ. ובעצם מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נדחוף את הוונטיל החוצה ונוציא את הפנימית בעדינות. יפה מאוד, יש לנו את הפנימית. אוקיי, אנחנו תיקנו את הפנימית הזאת. בעיקרון פנימיות לא מתקנים אלא מחליפים לפנימית חדשה. קצת היה לנו בעיה למצוא פנימית כזאת, אז מה שעשינו, אנחנו בכל זאת תיקנו אותה. אנחנו הלכנו למתקן דקרים מקצועי, פאנצ'ר מאכר מה שנקרא, ופשוט היו פה שני חורים והוא תיקן אותם. ואם אנחנו נתקרב קצת אז אנחנו נראה באמת שעל כל אחד מהחורים, חור אחד היה פה, חור אחד היה פה, על כל אחד מהחורים יש כזה פאץ', יש כזה טלאי, שזה בעצם דבר כזה. איך שמתקנים את זה, מורחים איזשהו דבק מיוחד לפאנצ'רים, ואחרי שהדבק הזה, אחרי 5, 6, 7 דקות מתייבש, מקלפים את החלק הכסוף של המדבקה הזאת, ופשוט מצמידים אותו חזק, וככה עשו גם עם החור השני. אפשר לקנות את הדברים האלה, גם את הדבק וגם את המדבקה, ואפשר פשוט ללכת לאיזשהו מתקן דקרים ולבקש ממנו מדבקה או שתיים וקצת דבק והוא ייתן לנו. ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם נחזיר את הפנימית חזרה לתוך הצמיג. אנחנו ניפחנו כדי לוודא שבאמת החור תוקן ושהאוויר לא יוצא, ואכן זה כבר איזה כמה ימים ככה והאוויר לא יצא. אבל בכל זאת, כדי שאנחנו נוכל לדחוף את זה לתוך הצמיג חזרה, אנחנו צריכים להוריד אוויר מהפנימית. מה שאנחנו נעשה, הוא פשוט נלחץ פה על הוונטיל, ואנחנו נשחרר קצת אוויר כדי שאנחנו נוכל לעבוד עם הפנימית הזאת. אולי עוד טיפה. זה נראה שזה מספיק, מקסימום תמיד אפשר לשחרר עוד. ומה שאנחנו עושים דבר ראשון זה אנחנו מנסים להשחיל את הוונטיל
פה בחור שלו. יש פה חור, שבעצם פה יושב הוונטיל, ויש פה מין, איפה זה? יש פה חריץ קטן שבתוכו, כאילו כשהוונטיל יוצא, פה בעצם הוא אמור להתיישב, ואנחנו את זה נדחוף בפנים, נוציא אפילו עוד טיפה אוויר. דבר ראשון, אגב, שלפני שאנחנו מכניסים, אנחנו מעבירים את היד בפנים ומוודאים שאין איזשהו משהו חד או משהו דוקר בתוך הצמיג, שאין כל מיני שאריות של חוטי ברזל שמרכיבים את הצמיג אולי ושהם יצאו קצת החוצה, או כל מיני סיבים או כל מיני כאלה דברים שזה חלק לגמרי, כי אחרת הפנימית תיפצע עוד פעם ובעצם ייווצר לנו עוד פעם פאנצ'ר. בדקנו שאכן אין את הבעיה הזאת, ושוב, אנחנו דבר ראשון צריכים את הוונטיל להשחיל לתוך החור שלו, ומשם אנחנו נתחיל. אז קודם כל נדחוף את הפנימית פנימה. פה צריך קצת יצירתיות, אין מה לעשות. והוונטיל יצא, יושב פה, הוא אמור לשבת ככה, אבל בגלל המבנה שלו הוא קצת יושב עקום, זה בסדר. נדחוף את שאר הפנימית לתוך המקום שלה, ועכשיו מה שנשאר זה לקפל את הצמיג, פשוט להלביש אותו בפנים. ואת זה אנחנו נעשה בעזרת הכפות. בדיוק באותה צורה כמו שפתחנו, אנחנו נחזיר. בעדינות, כדי שאנחנו לא בטעות נצבות את הפנימית ונהרוס אותה. אנחנו קצת משחקים עם הצמיג כזה, קצת לשים אותו ביד כדי לוודא ששום דבר לא מפריע והוא יושב במקום, ומה שנשאר לנו עכשיו זה לחבר חזרה את הגלגל למקום שלו. שימו לב שיש לנו פה שתי שייבות מיוחדות כאלה, שיש להם פה איזשהו שגם, שייבה אחת פה, שייבה אחת פה. השגם הזה, בעצם התפקיד של השגם הזה זה להיכנס פה. עד כאן יושב בעצם הציר, ואותו שגם שראינו קודם נכנס פה בצד אחד ופה בצד שני, והוא זה שנותן לגלגל את הכיוון שלו. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו קודם כל דואגים שהדיסקה נכנסת פה בחריץ של המעצור, זה אחד. בואו נראה שבצד שני זה גם מתיישב טוב. אנחנו רואים שפה השייבה יושבת בתוך החריץ שלה, ומה שאנחנו עכשיו נעשה, אנחנו נהדק בעדינות את האומים, ובעצם בזה סגרנו את כל הטיפול. פשוט להדק את זה קצת, ולהדק את התחתון, ועוד פעם להדק את זה. פשוט ברגע שאנחנו מהדקים אנחנו גם משחקים לראות שהוא יושב במקום, ואז מה שאנחנו עושים, נותנים הידוק חזק וסוגרים את זה עד הסוף. לא צריך להדק את זה מי יודע מה חזק, זה לא סוחב עליו עומסים גבוהים. זה מספיק, ונשאר לנו להחזיר את הכנף שיושב בצד הזה, בצד ההוא, ואת הכנף העליונה. כנף אחת.
באותה צורה בדיוק כנף השנייה, כאשר פה אנחנו דואגים את כל הצמה של החשמל בעצם להכניס פנימה. זה שני, ואנחנו גם נשים את הכנף העליונה במקום שלה חזרה. ובזה בעצם סיימנו את התיקון, סגרנו את הברגים, זה יושב, זה יושב. הדבר האחרון שנשאר זה כמובן ללכת לתחנת דלק ופשוט למלא אוויר בקורקינט, כדי שיהיה אפשר גם לרכוב עליו, ולא רק שהוא יהיה מתוקן וזהו. אני קצת שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לתקן גלגל מפונצ'ר של קורקינט בקלות, חוסך הרבה כסף, וזה אפילו נותן תחושה של סיפוק וכיף. אז אתם מוזמנים לנסות את זה. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, הגיבו תגובות, ותגיעו גם לסדנאות שלי. אז להתראות בסדנאות.